קרה לי דבר מצחיק. ביקשתי תו חנייה מעיריית פתח תקווה, הם שלחו לי, אבל לא קראתי ולא שמתי לב שבעצם הם שלחו לי על רכב קודם שהיה לי, שעשיתי טרייד אין עליו. ואז התקשרו אליי מרשות החנייה של פתח תקווה ואמרו לי, למה לא החזרתי את התו חנייה? הם רוצים לתת אותו, זה מונע מהם לתת למישהו אחר. אז אמרתי, אבל אני עשיתי טרייד אין. ואז נזכרתי שבעצם התו חנייה השגוי נמצא אצלי ברכב, אז הם אמרו לי לבוא אליהם עם התו חנייה הזה פלוס רישיון רכב והם יחליפו לי, וכך עשיתי היום. אז קודם כל, כל הכבוד להם, כי אם הייתי חונה כמו שמגיע לתושב פתח תקווה לחנות ללא תשלום בעיר פתח תקווה, אז בעצם הייתי מקבל דוח מפקח, ועכשיו הכל סודר. אז זהו, יש דברים שקורים מצחיקים, אבל העיקר שזה הכל מסתדר.